שלום לכולם, בהרצאה הזאת אנחנו רוצים לעשות עוד פילטר משלנו שעושה סורטינג, עושה מיון לפי כפתור שהיוזר לחץ לפי שם העמודה. זאת אומרת, אם הוא לחץ על name זה ממוין לפי שם. שימו לב, אני לוחץ על name זה מתחיל מ-A, לוחץ על name זה עושה לפי Z, זאת אומרת כל פעם הוא ממיין בצורה אחרת, וגם price לפי מחיר, זה הכי יקר וזה הכי זול. אז שיהיה לי פה ככה שני לחצנים שעושים מיון של רשימה, ואני רוצה לעשות את זה בלי לשנות את הרשימה הקיימת, בלי לשחק עם משתנה עזר, דרך פייפ. לוקח את הרשימה, מעביר אותה דרך פילטר שמחפש ומסנן, ומעביר דרך פילטר שעושה סורט. סורט ביי. אוקיי? בוא נעשה פרודקט סורטינג. פרודקט סורט. אוקיי, וזה מה שאני רוצה לעשות. אני רוצה לעשות פילטר, אבל שאלה זה, אני צריך גם להעביר לו לפי איזה שדה אני רוצה למיין את זה. אז בוא נעשה איזשהו משתנה עזר שנקרא לו סורט ביי קולום, או סורטינג קולום, סורטינג קולום, לא יודע. ונעשה כאן לחצנים שמשנים את הערך של הדבר הזה. אז יש לי פה פילטר פרודקט סורט שמקבל את הפרודקט הזה ומקבל לפי איזה עמודה לעשות סורטינג, וגם הוא צריך לקבל האם זה נלחץ פעמיים או לא. בוא נעביר לו עוד פרמטר, is desk. desk זה אומר סדר יורד או סדר עולה. אז יהיה לנו פה פייפ של סורטינג שמקבל את הפרודקט, מקבל שם העמודה לסינון ומקבל האם זה סדר עולה או יורד, ואת זה אנחנו עוד מעט נעשה איתכם ביחד. בואו נוסיף כאן ליד הסורטש הזה עוד שני כפתורים, נוסיף פה button ונרשום sort by name, וכשלוחצים על הבטן הזה מפעיל פונקציה שנקראת קליק סורט ביי, ונעביר אליה את שם העמודה שאנחנו רוצים למיין לפיה, product name נראה לי זה נקרא, איך זה נקרא שם העמודה פה? במודל product name. זאת אומרת שכשמישהו לוחץ על כפתור שכתוב עליו name, מופעלת פונקציה סורט ביי product name, וכשמישהו לוחץ על כפתור של price זה לפי unit price. אתם רואים, זה מודל וזה unit price. אז יופי, אז עשיתי שני כפתורים שמפעילים את הפונקציה שלי שנקראת sort by. בוא נלך עכשיו ונעשה את הפונקציה הזאת. הפונקציה הזאת צריכה לקבל את מה שיש כאן ולהכניס אותו לתוך המשתנה sorting column. אז בואו נעשה את זה. אז הפונקציה sort by column name, מה שהיא עושה היא פשוט מכניסה לכאן את המשתנה הזה. אני לא אוהב את זה שזה ככה, search value, search value, sorting column. אז אני אומר ככה, this נקודה sorting column מקבל את ה-column name, וגם המשתנה desk is desk שהוא boolean, האם זה סדר הפוך? כל לחיצה אני משנה לו את המצב. זאת אומרת, ברגע שלחצת על שם של העמודה, אז השם החדש של העמודה נכנס לתוך הסורטינג הזה, והדסק מתהפך, הסדר יורד מתהפך למקרה שאתה לוחץ על אותה עמודה פעמיים. ופה נעשה גם עם עוד קטנה, שיהיה לנו אותו סטייל כל המקומות. אז יופי, כשבן אדם לוחץ על כפתור, אז הוא מעביר את השם של הזה, אנחנו מעבירים את זה למשתנה סורטינג קולום, ועושים is desk, וה-is desk הזה הולך לכאן, וסורטינג קולום הולך לכאן, וכל זה נכנס לפילטר פרודקט סורט. בואו נעשה עכשיו את הפילטר הזה בעצמנו, נלך לפייפס, נעשה פה קובץ חדש, טייפסקריפט, ng2 pipe double tab, נקרא לסלקטור הזה escape, שם שטרודל, שם סלקטור פרודקט סורט שזה למעשה השם של הפייפ, נכון זה השם של הפייפ, הקלאס שלי יקרא כמו שם של הקובץ פרודקט סורט פייפ, אז זה נקרא כמו השימוש שלו, וזה איזה שם שבא לי, אני לוקח אותו שם ושם לו מילת פייפ, ולפני שאני שוכח אני רץ למודול ועושה לו מהר מאוד import from product sort pipe. אתם רואים פה שצריך להיות עקביים עם שמות. פה קראתי לו filter product pipe ופה product sort pipe. אני לא אוהב את זה. יודעים מה? אני אלך לשנות את זה בכל המקומות. אני אעשה פה filter product filter pipe, product filter pipe, גם פה product filter. שיהיה לי הכל אחיד. יפה, יפה, יפה. ופה product filter. product filter כאן, product filter כאן, אז product filter כאן, product filter כאן.
בתוך הפייפ, השם של הקלאס, זה מה שעושים פה במודול. יופי, אתם רואים, צריך להיות כל הזמן עקביים עם השמות ולא לעשות בלגן, כי אחרי זה לשנות את זה זה גם סיפור. אז שם של הקלאס מופיע במודול, והדבר הזה זה מופיע כבר בשימוש שלו. יופי, מה אנחנו חוזרים לסורטינג שלנו? ובסורטינג שלנו אנחנו רוצים לקבל, מה הפילטר שלי מקבל? הפילטר שלי מקבל את הפרודקטס כפלט, למעשה הוא מקבל את הפלט של הפייפ הזה, אז בואו נראה מה זה הפלט שלו. הפלט שלו זה מערך של פרודקטס, אתם רואים מערך של פרודקטס, זה הפלט שלו, אז את זה הוא מקבל כדבר ראשון, אז אנחנו מכניסים לו. הפרמטר השני שהוא מקבל זה סורטינג קולום, שם של עמודה למיון, ניתן לה סוג סטרינג. מה הפרמטר השלישי שהוא מקבל? איז דסק, האם זה סדר עולה או יורד? שימו לב, יש לו שלושה פרמטרים, אז אני שם פה פסיק ואומר לו איז דסק מסוג בוליאן. ומה הוא פולט החוצה? מערך של פרודקטס. אוקיי, גם כאן צריך לעשות אימפורט, אבל אין לי טעם לרשום עוד פעם אימפורט, כשיש לי את זה כבר כתוב, אני עושה רק קופי פייסט. אז יש לי פה פייפ, שזאת הפונקציה שלו, שמקבל פרודקטס, שמקבל את הסורטינג קולום, שמקבל דסק, ומחזיר מערך של פרודקטס. עכשיו בואו נבדוק שאיף פרודקטס שהוא קיים, וגם סורטינג קולום קיים, וגם פרודקטס נקודה לנגס גדול מ-0, וגם סורטינג קולום נקודה לנגס גדול מ-0, שיש לנו בכלל על מה לדבר, ואם יש לנו על מה לדבר, נעשה את המיון הזה, אוקיי? עכשיו, מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את הפרודקטס, עושים נקודה סורט, יש לו פונקציית סורט מובנית בתוך מערך. אתם רואים, זה חלק מתוך array. ומה היא מקבלת? היא מקבלת מוצר A, מוצר B, ופולטת מספר. המספר הזה או חיובי או שלילי או 0. אם זה 0 לא נוגעים, לא מחליפים כלום, שלילי. אז מחליפים ביניהם, אם זה חיובי, אז לא מחליפים ביניהם. בואו נראה איך זה עובד. לוקחים product 1, פסיק product 2. זה מה שהפונקציה מקבלת. אתם רואים פה? אני מראה לכם עוד פעם. פונקציה מקבלת שני מוצרים ופולטת מספר. והמספר הזה אומר האם צריך להחליף להם מיקומים או לא. וככה הוא ממיין לבד, רק הוא לא יודע איך להשוות ביניהם, כי בתוך פרודקט 1 ופרודקט 2 יש הרבה שדות. אז אני עושה כזה דבר. אם פרודקט 1 נקודה השדה, אבל אני צריך לתת לו שם של השדה, אני לא יודע לפי איזה שדה אני ממיין, כי אני יכול למיין גם לפי מחיר וגם לפי שם. בגלל זה יש לי פה סורטינג קולום. הסורטינג קולום הוא יכול להיות פעם product name, פעם unit